היי, זה סרטון שאני מקווה שהוא יהיה קצר, שאני רוצה שיעזור לכם ללמוד איך להשתמש בתוכנה ויבאדו ולהיות קצת יותר מוכרים עם סביבת העבודה, שתוכלו להתקדם. אני אעשה פה את השאלה הראשונה במטלה הראשונה, שאני חושב שיש עוד שבוע להגיש, כדי לנסות לעזור לכם להגיע למצב שאתם יכולים גם, זה במיוחד בשביל מילואימניקים, שלא יכולים לראות תרגולים או שהתרגולים לא מוקלטים, הבנתי שיש קצת בעיות. אז אני אנסה לעזור לכם להבין קצת את הדברים כדי שתוכלו להתקדם ולעשות בעצמכם גם כן. חשוב לציין שאני גם סטודנט, אני לא מומחה בויבאדו ואני לא מרצה בקורס הזה, אז אם יש טעויות, מצטער, אני לא לוקח על זה אחריות, אבל אני מאמין שיש פה כל מה שצריך כדי לפתור את השאלה הראשונה במטלה אחת. אני אתחיל מהתוכנה עצמה. אם יש מישהו שעדיין מתקשה בהורדה של התוכנה, אתם יכולים לשלוח לי הודעה בוואטסאפ, אני אנסה לעזור לכם להוריד את התוכנה, אם אתם עדיין מתקשים, או אם יש מספיק אנשים, אני אעשה סרטון קצר שמסביר איך להוריד את התוכנה כמו שצריך. יש קצת תרלולים בדרך, אבל חוץ מזה אנחנו נתחיל כאן בתוך הויבאדו כבר. אז כמו שאמרתי, אני אעשה את השאלה הראשונה במטלה הראשונה, שנמצאת כאן. זה הנספחים למטלה. בעצם השאלה הראשונה, הם ביקשו שאנחנו נעשה אינקודר. יש פה כל מיני דברים שהם מבקשים, ובדיוק נותנים לך את הצעדים של מה אתה צריך לעשות בתוך התוכנה, אבל בסוף אתה צריך להשתמש כאילו בכל האמצעים שהתוכנה נותנת לך, ולהראות שהכנת אינקודר. אז אנחנו נלך לנספחים שהם נותנים לנו, וזה מה שאנחנו ננסה לתאר. אנחנו ננסה לתאר את הרכיב הזה, אנחנו נכתוב קוד שמראה את טבלת האמת הזאתי, ומממש בעצם את הלוגיקה הזאתי. אז בואו נעבור רגע חזרה לויבאדו, ואנחנו נלחץ כאן Create Project, ונעבור Next, וכאן ניתן לו שם, זה איפה שהפרויקט עצמו יישמר. אם אתם אי פעם צריכים את התיקיות האלה, לערבב בין פרויקטים או דברים מהסוג הזה, זה נמצא כאן, במחשב שלכם, זה איפה שזה יהיה במחשב שלי. אני אקרא לפרויקט ככה, ולבחור כאן RTL Project. כאן יש לכם את האפשרות לשים מקורות, אני אעשה את זה אחר כך, כשאנחנו כבר בתוך התוכנה, אנחנו נתחיל על דף לבן בינתיים. אז זאת סביבת העבודה שלכם, ככה היא נראית בדיפולט. לא משהו מיוחד, אני אסגור את החלונות שכרגע אני לא משתמש בהם, ואשנה קצת את הגדלים כדי שיהיה יותר נוח לראות. אז מה שאנחנו נתחיל לעשות, זה אנחנו בעצם צריכים להתחיל להגדיר על מה אנחנו עובדים, ובעצם להראות מה המקורות שלנו. אז אנחנו נלחץ כאן על הפלוס הקטן הזה, ונעשה add or create design source. אז אנחנו בעצם ניצור כאן תיקייה חדשה לעיצוב שלנו, ואנחנו נקרא לו encoder logic. זה בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות, לתאר איך האנקודר עצמו עובד. פה יש לכם את האפשרות להוסיף את הכניסות והיציאות, את הפינים דרך GUI, Graphical User Interface. אנחנו לא נשתמש בו, אנחנו נעשה את זה דרך הקוד עצמו. רק בגלל שככה המרצה עשה, אין סיבה אחרת. ניתן לו לסיים. אוקיי, עכשיו אנחנו נמצאים כאן, ואנחנו נלחץ דאבל קליק על האנקודר לוג'יק. זה בעצם פתח אותו. אם אתם רוצים לחזור למסך הקודם, זה נמצא פה. יש כמו בבראוזר, כמו בגוגל, יש פה טאבים כאלה שאתם יכולים ללחוץ עליהם ולעבור ביניהם. זה יהיה ככה גם לסימולציות וגם לסכמטיק שאנחנו עוד מעט נראה. את החלק הזה תקראו רגע, אתם תבינו מה יש פה, זה לא חשוב, אנחנו נסגור אותו לבינתיים, לוחצים כאן וזה סוגר אותו, ואת החלק הזה אנחנו נמחק. אם אתם זוכרים, בקורס מבוא לתכנות, היה את האפשרות לעשות // כדי לכתוב comments. בתוכנה הזאת זה -- במקום // מי שצריך. אבל אנחנו נמחק את זה בינתיים, אנחנו לא זקוקים בפרויקט הזה. אז בעצם יש לנו כאן כמה שורות בסיסיות, הספרייה שאנחנו משתמשים כאן, הישות שאנחנו הולכים לבנות, בעצם זה יהיה האנקודר לוג'יק שלנו, ואיך הוא הולך להתנהג, שזה יהיה בחלקים האלה. אז אנחנו בעצם נתחיל מלכתוב איזה פורטים יש, אם אתם זוכרים קודם היה את ה-Graphical User Interface, אבל אמרנו שנכתוב בקוד, אז עכשיו אנחנו נכתוב אותו בקוד. כאן הוא אמר שיש בעיה, אבל זה בגלל שלא הגדרנו כלום בתוך הפורט, אז בינתיים אפשר להתעלם. אז אנחנו כותבים כאן בתוך הפורט, הוא אומר איזה רגליים בעצם יש לנו. אז אנחנו נתחיל בלכתוב את כל הכניסות שיש לנו. בגלל שזה אנקודר, ואם אתם זוכרים בתוך המטלה,
יש לו 8 רגליים, פה באמת יש לו רק 7 רגליים. D1, D2 עד D7. אבל בתוך טבלת האמת הוא מתחיל מ-D0. אז אנחנו נכתוב גם את D0, כדי שהוא יופיע לנו בסוף בתוך טבלות האמת שלנו בסימולציה. אז אנחנו נתחיל ונכתוב לנו D0, ואז נעשה פסיק כדי להגיד שיש עוד אחד, D1, ואז נמשיך מעכשיו עד D7. אם אני לא טועה. אני פשוט כתבתי את זה מראש, אז פשוט תעתיק את זה. ונעשה נקודותיים בסוף כדי להגיד לו שסיימנו, ועכשיו הנקודותיים אומרות מה כל הדברים האלה שעכשיו כתבתי. עכשיו כתבתי כל מיני שמות, והוא רוצה שאני אגיד לו מה הם, אז אני אגיד לו in. כל הדברים האלה זה inputs. ואז כדי להגיד שסיימנו, אז נאמר לו std_logic. נקודה פסיק, סיימנו. עכשיו אני הולך לכתוב שמות של כל מיני יציאות. אני הולך לכתוב y0, y1 ו-y2. נקודותיים, out. אלה היציאות שלנו. ואז std_logic. נקודה פסיק. בלי נקודה פסיק, יש נקודה פסיק כאן. וזה בעצם הגדרנו את כל הכניסות ואת כל היציאות של המערכת שלנו. עכשיו אנחנו נעבור לאיך המערכת שלנו תתנהג. אז אנחנו נעבור כאן, אחרי שהתחלנו, ונכתוב כאן בעצם מה היציאות אמורות להיות. אני אלחץ טאב עוד פעם. אני לא חושב שצריך, אבל זה הרגל של תכנות. אז אני אכתוב את היציאה הראשונה, למה היא שווה. אני אעשה חץ ושווה. זה בעצם עושה כאן איזשהו חץ כזה, שאומר שכל מה שיהיה בצד הימני, זה כאילו הגדרה של הצד השמאלי. אז y0, שמוגדר בתור יציאה, יהיה בנוי מהכניסות הבאות בצורה הבאה. נעשה D7, וכל זה כמובן אני הולך לפי השאלות של המטלה. אם תסתכלו כאן, אנחנו יכולים לראות במערכת עצמה ש-y0 בנוי משער אור שמחבר את כל הכניסות האלה. אז y0 בנוי מ-D7, D5, D3 ו-D1. אז אם עכשיו אנחנו נכתוב את כל זה בקוד, זה בעצם מה שהוא יעשה לנו. אנחנו נעשה D7 ונכתוב אור, ואז ניקח גם את D5, ואז נעשה עוד פעם אור, ואז את D3 ועוד פעם אור, ואז D1. נקודה פסיק, לא לשכוח. אותו דבר נעשה לשתי היציאות הבאות, שזה Y1 ו-Y2. פשוט כתבתי אותם מראש, אז אני אעשה להם copy-paste. אם תסתכלו במטלה, אתם תראו שזה מה שיצא לכם, אלא אם כן עשיתי איזה טעות, אבל אם תסתכלו, זה היציאות שאמורות להיות, וזה מה שבעצם יש לנו. סיימנו פחות או יותר את החלק הראשון. אם נסתכל כבר עכשיו, אנחנו יכולים ללכת ל-RTL Analysis, נלך ל-Open Elaborate Design, ויש כאן Schematic. אם תלחצו על זה, הוא ישאל אתכם קודם אם אתם רוצים לשמור, תאמרו לו כן, תאמרו לו שזה בסדר, והוא ייתן לנו את הסכמטיק של מה שכתבנו עד עכשיו, של העיצוב שלנו. אמנם הוא יממש את זה בשערים של שתי רגליים, אבל אני מאמין שזאת הייתה המטרה. זה העיצוב שלנו, ואם תריצו עליו טבלת אמת, אתם תראו שזה באמת יצא כמו שצריך לצאת. אני מקווה. אז כדי לחזור למה שיצרנו קודם, אני אסגור את הסכמטיק. יש לנו כאן את האנקודר, והסכמטיק נוצרה פה. אם אתם רוצים לחזור אליה, לא צריך ללחוץ כאן על RTL Analysis, סכמטיק, אם אתם לא זוכרים איפה זה נמצא, או אם בטעות לחצתם על החץ ואתם לא מוצאים את זה יותר, אתם יכולים לעבור כאן בתוך הטאבים, יש את ה-Project Summary, את הקוד שכתבתם ואת הסכמה שלכם. כאן יש את הכניסות שלנו והיציאות. אם תשימו לב, D0 לא נכנס בתוך המעגל, הוא רק כאן בשביל טבלת האמת שלנו. אתם רואים פה ששום דבר לא משתמש ב-D0, הוא נמצא רק בטבלת האמת, וגם פה שום דבר לא משתמש ב-D0, אבל המערכת כן מזהה אותו בתור עוד כניסה. אז אני אחזור רגע ל-Sources, ואלך כאן לקוד שכתבנו. זה פחות או יותר כל מה שצריך. אם נחזור למטלה, אנחנו עכשיו נראה שאנחנו צריכים גם לעשות סימולציה. לא מספיק לעשות סכמה, אז בואו נוסיף עוד מקור נוסף, והפעם במקום לעשות אותו בתור מקור של העיצוב שלנו, של הדיזיין, אנחנו נוסיף אותו בתור מקור לסימולציה, והמערכת תדע לסמלץ אותו אחר כך. אז נלחץ Next, נעשה Create File, VHDL, ונקרא לו Test Bench. הרבה פעמים בקורס הם קוראים לזה Test Bench. ה-Test Bench זה מה שמריץ את הסימולציה. אפשר להריץ עליו סימולציות, ולראות מה התוצאות שלנו, כל מיני טבלאות אמת ודברים כאלה. אז אני אקרא לו Test Bench Encoder Logic. Finish.
פה תהיה לכם עוד פעם אפשרות להגדיר פינים, אני אעשה את זה בתוך הקוד עצמו במקום בגוי. ואחרי שהוא סיים, אני אלך, הוא עדיין עושה updating, ניתן לסיים, אוקיי. כאן אתם יכולים לראות שיש simulated sources, והוא אומר שיש 2. בתוך סימולציה מספר 1, שזה יהיה לתרגיל מספר 1, יהיה לכם כאן את הקוד הראשי שכתבנו, ואת הטסט בנץ' שכתבנו. כשאתם תריצו את הסימולציות, הוא יריץ אותם תמיד על מה שנמצא ראשון ברשימה. אז אם אתם רוצים שהוא יראה לכם את התוצאות האמיתיות, תלחצו right click על הטסט בנץ' שלכם, ותעשו לו set as top, ואז הוא יהיה כאן ראשון ברשימה, וירוצו עליו כל הסימולציות. עכשיו נעשה עליו דאבל קליק, כדי להגיע אליו כאן, ועכשיו הוא ייכנס לנו בטאבים. יש לנו את ה-encoder logic, את ה-test bench, ואת ה-schematic, ואת ה-summary שלנו. אז נחזור לטסט בנץ' ונעשה את מה שעשינו קודם, נסגור את זה ונמחק את החלקים שלא משנים לנו. כאן אנחנו לא נגדיר את הפורטים, כי הם הוגדרו כבר, ואנחנו נשאיר את ההגדרה של ה-entity. אני לא בטוח אם היא צריכה להישאר פה, אבל לא בדקתי, היא לא מפריעה, אז בינתיים היא יכולה להישאר. ועכשיו בתוך ה-architecture אנחנו נתחיל להגדיר על מה אנחנו רוצים להריץ את הסימולציה שלנו. אז נגדיר שיש לנו פה רכיב. ונקרא לו אני מאמין שהשם פה כן חשוב, אני לא סגור על זה עד הסוף, אבל אני מאמין שהוא פשוט לוקח את ההגדרות של הרכיב מכאן, בעצם את ההגדרות של המוצאים שלו. אז תשימו לב שאתם שמים את אותו שם כמו ששמתם לרכיב שלוקח את התוצאות מפה. נגיד האנטיטי פה קראתם לו encoder logic, והגדרתם אותו ככה, אז את אותו שם ששמתם כאן, תשימו בטסט בנץ' בתוך הקומפוננט, encoder logic. ל-encoder logic אנחנו גם כן, אני אלחץ tab כדי להגדיר בתוכו, ואני אכתוב כאן port, ואני אקח את אותם הגדרות של פורטים שכתבתי ב-encoder logic. אני אעשה Ctrl C, וכאן Ctrl V, ואחרי זה אני אעשה end component. אחרי הקומפוננט אני אכתוב שיש לי אות, וכאן אני אכתוב את השמות של כל הכניסות וכל המוצאים, של כל הכניסות וכל המוצאים שיש לנו. את כל זה כבר כתבתי, אז ניקח את זה. אתם יכולים פשוט לראות את מה שיש לכם בדברים שאתם עובדים עליהם. פה יש לנו את הכניסות שהן מ-D0 שלא כתוב פה, נסתכל כאן. מ-D0 עד D7 ומ-Y0 עד Y2. אז נכתוב את כל השמות האלה בסינטקס הזה. אם אתם לא יודעים מה הסינטקס, אז אתם יכולים להסתכל ב-help sheet שנתנו לנו, במודל גם כן. זה נמצא כאן, ויש כל מיני עזרות עם הסינטקס. סינטקס זה איך לכתוב באיזה צורה, איפה צריך להיות נקודותיים, איפה צריך להיות נקודה פסיק, איפה צריך להיות quotation marks, כל הדברים האלה, לכל מיני פקודות שאנחנו עוד נלמד במהלך הקורס. כמובן לא לשכוח לשים נקודה פסיק אחרי ה-end component. אחרי זה נרד שורה למטה ונשים פה סיגנל. הסיגנל הזאת בעצם אומרת שאנחנו רוצים שהוא יצייר לנו בסימולציה את האותות הבאים. אנחנו נכתוב את הסיגנל, שזאת מילה שמורה במערכת. אם תסתכלו כאן בסינטקס, אתם תמצאו אותה שנמצאת פה, ואיך להשתמש בה. אחרי זה נכתוב את כל האותות שאנחנו רוצים שהסימולציה תצייר לנו. אז מ-D0 עד D7 ומ-Y0 עד Y2. לא בדיוק צריך להפריד ביניהם, אפשר פשוט לכתוב אותם ככה. std logic, נקודה פסיק לא לשכוח. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לקרוא לקומפוננט שכתבנו קודם. נכתוב view1, נקודותיים רווח, encoder underscore logic, ועכשיו נכתוב port map. עכשיו אנחנו נגדיר לו בעצם את הכניסות והיציאות מהרכיב שאנחנו בונים לרכיב שהגדרנו כבר קודם. אז אני אחזר ככה, זה פשוט הרגל מתכנות. אם אתם זוכרים, ככה היה לנו. ופה אני אכתוב את הנקודה פסיק לא לשכוח כמובן. ופה נכתוב את הפורט מפ שלנו. זה בעצם מסביר לו איזה רגל להכניס לאיזה רגל. אם שמתם רגליים בשמות שונים ולא תואמים, אז פה זה יסדר את כל העניין הזה, אבל אנחנו כתבנו שמות שהם תואמים, אז זה ייראה יחסית פשוט ורידנדנט, אבל בפרויקטים יותר גדולים זה יכול להיות יותר שימושי.
אז את הרגל D0 אנחנו נכניס לרגל D0, ככה שבעצם יהיה לנו מקבילות מושלמת בין מה שכתבנו כאן למה שכתבנו כאן. נעשה את זה לכל הרגליים ולכל הכניסות, בעצם מ-D0 עד D7 ומ-Y0 עד Y2, את זה כבר כתבתי, אז אני פשוט אעתיק את זה. זה לא באמת שינית פה משהו, שימו לב שאתם שמים פסיק ביניהם שיפריד בין ההגדרות. אחרת אולי שימו לב שהפרדתם ויהיה לכם סינטקס ארור. צריך לשים את כל הקוד הזה בתוך ההתחלה של ההתנהגות, אז בטעות אני שמתי את זה לפני, ובגלל זה יש פה את הסינטקס ארור. אחרי סיגנל תכתבו כאן בגין, או שפשוט תכתבו את כל הקוד הזה אחרי הבגין שכבר כתוב לכם בתוך התוכנה. אם הייתה לכם סינטקס ארור, זאת הייתה הסיבה. לא לשכוח נקודה פסיק בסוף גם כן. אחרי זה אנחנו נתחיל את התהליך שלנו, נקרא לו process, שזו גם כן מילה שמורה, נרד עוד שורה ונכתוב עוד פעם בגין, שהוא יתחיל את הפרוסס שלנו, ונגיד לו איך לצייר את האותות ובאיזה השהיה. אז כאן אנחנו יכולים לכתוב, זה תהליך קצת מעצבן וארוך, אבל כן עולה לנו קצת במטלה, ונתנו לנו את הטבלת האמת הזאתי, שהיא לא טבלת אמת שמריצה את ה8 ביטים שיש פה מ-0, כל האפסים עד כל האחדים, היא בעצם נותנת לכם 1, 1, 1, 1 באלכסון כזה. אז זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו נגדיר לו שאנחנו רוצים שהוא יריץ את מה שכתבנו כאן, ואנחנו נגיד לו איזה ערכים לשים בכל הכניסות, מ-D0 עד D7. כדי לעשות את זה, מה שאנחנו נעשה, זה אנחנו נתחיל בתוך הבגין ונכתוב כאן tab, ואז כשאני לוחץ tab זה הכפתור שיש משמאל ל-Q, למי שלא מכיר. נכתוב D7, חץ שמאלה, כלומר מה אתה רוצה שנכניס לתוך D7, וכשמכניסים ערך זה צריך להיות בתוך שני צ'ופצ'יקים כאלה. אז נכתוב צ'ופצ'יק ונגיד 0, ואז עוד פעם פסיק. כדי לעשות את זה בדרך יותר קלה, במקום לרוץ ולכתוב עכשיו את כל אלה, אני אשים פה פסיק, קודם כל, ואני אעתיק, לא פסיק, נקודה פסיק, טעות שלי, ואני אעתיק את זה, ואני אעשה בגלל שיש לנו 8 רגליים, אז יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ואני אשנה כל פעם מ-7 ל-6, מ-7 ל-5, מ-7 ל-4, מ-7 ל-3, מ-7 ל-2, מ-7 ל-1, ואת האחרון ל-0 כמובן, ואז יש לנו כאן 0, 0, 0, 0, 0, 0. הכל טוב ושמח, ובסוף נכתוב לו לחכות כמות זמן מסוימת. הסיבה שאני כותב את כמות הזמן הזאתי, 125 ננו שניות, זה כי אני כבר הרצתי את הסימולציה הזאתי, ואני ראיתי כמה זמן הסימולציה הרצה, ורציתי שהסימולציה לא תחזור על עצמה כמה פעמים ותהיה מחזורית, אלא שהוא ייתן את הערכים האלה כל פעם אחת, את כל הערכים האלה, שאני הולך לכתוב, עוד לא כתבתי אותם, ויסיים בסוף. אז הוא ימרח את זה בצורה שווה על כל הגרף, שיהיה גרף יותר יפה. זאת הסיבה. אז אנחנו ניקח את זה, ואת זה אנחנו נצטרך להריץ כמות פעמים, כל פעם זה יצטרך להשתנות. אז 1 בכל פעם, זה יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 שורות. אז נעשה את זה גם כן 8 פעמים, נעתיק את זה, Ctrl C, ואז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. וכל פעם אנחנו צריכים שיהיה אחד שרץ מכאן עד לכאן, כמו שיש בטבלת האמת הזאתי. אנחנו צריכים להכניס את כל הכניסות האלה, ולקבל בסוף את כל המוצאים האלה, ואז אנחנו יודעים שעשינו את המטלה כמו שצריך. אז נשנה רגע את ה-0 פה ל-1, כאן ל-1, כאן ל-1, כאן ל-1, כאן ל-1, כאן ל-1, כאן ל-1 וכאן ל-1, וגם כאן צריך לשים נקודה פסיק שלא העתקתי, אז כל השורות עם סינטקס error, אנחנו צריכים לכתוב כאן end process. נקודה פסיק. כאן בטעות עשיתי נקודתיים במקום נקודה פסיק. Ctrl Save לשמור. שימו לב שבטעות כתבתי כאן, כתבתי כאן D2 וזה הועתק לכל השורות, אז רק לשים לב ולתקן את זה אצלכם אם עשיתם כמוני. זה צריך ללכת מ-D7 עד D0, אז לא לעשות את הטעות הזאתי. אחרי זה כדי להריץ את הסימולציה ולראות שיצא כמו שצריך, אנחנו לוחצים כאן בצד השמאלי יש Simulation, Run Simulation ואז Run Behavioral Simulation. וזה יראה לנו שאנחנו עשינו את הכל כמו שצריך ונראה את התוצאות שאנחנו מקווים לראות. נלחץ כאן על הכפתור הזה וזה יתאים את זה למסך שלנו.
ואתם יכולים לראות שרץ מ-0 עד 7 את האחדים ששמנו, ואלה התוצאות. כתוב כאן בצד שמאל, זה y0, y1, y2, וזה התוצאות שיצאו גם בטבלה שהראו לנו. אם אתם תסתכלו ותשוו, אתם תראו שבאמת יצא כמו שצריך, אבל זה קצת קשה לראות בסימולציה כזאתי, וזה גם ביקשו שאנחנו נעשה סינתזיה. כדי לעשות סינתזיה, אנחנו נלך כאן לסינתזיה, קודם כל נסגור את הסימולציה. כדי לסגור סימולציה לוחצים כאן בצד ימין. אם אתם רוצים לדעת אם יצא לכם טעות, או שלא הגדרתם איזה משהו במערכת, אז אחד מאלה יהיה U. אחד מהערכים כאן יהיה כתוב U במקום 1 או 0, ואז אתם צריכים לחזור לקוד ולמצוא את הטעות שלכם. ככה אתם תדעו שהייתה טעות. נסגור את הסימולציה כאן. אוקיי. ונלך לעשות סינתזיה. אז לוחצים על run סינתזיה, וכאן המספר, אתם לוחצים כמובן על local host, ואנחנו נבחר את המספר 6, אתם יכולים לבחור מספר אחר, מה שהמספר הזה בעצם, הוא מעלה את האיכות של הסימולציה. אין פה יותר מדי מה לשחק באיכות, בגלל שאנחנו עושים משהו די פשוט, אבל להעלות את המספר הזה למספר גבוה יותר, יקשה על המחשב שלכם, וזה לוקח המון זיכרון. RAM, לא storage. אז קחו את זה בחשבון, 6 זה מספר סביר, לוחצים OK. וניתן לו רגע לעשות את הסינתזיה. אנחנו נאמר לו לעשות run implementation. ונעשה עוד פעם. אוקיי? עלול לקחת כמה רגעים. אנחנו נעשה Open Implementation Design. ונלחץ כן. אוקיי, מה שקיבלנו פה זה שהוא בעצם מריץ את המערכת ועשה לה סינתזיה. כדי לראות את הסכמטיק של מה שעשינו, אנחנו נלך כאן בצד שמאל, מתחת לסימוליישן, מתחת ל-RTL, מתחת לסינתזיה, יש Implementation. אנחנו נלך באימפלמנטיישן כל הדרך למטה לסכמטיק, ואז פה זה ייתן לנו את הסכמה של באמת המימוש של הקוד שכתבנו. אז כתבנו כמה שורות בקוד, הוא עשה ממנו כמה שערים לוגיים, וזה המימוש שיצא. יש יציאות, לכל יציאה יש רכיב שמביא אותה, ויש לו את הכניסות. החצים מראים את הכיוון של הזרימה, וזה בעצם מה שיצא לנו. כדי לראות את טבלת האמת של מה שעשינו, אנחנו ניקח כאן, נרחיב את זה קצת ימינה כדי לראות את ה-truth table. אפשר ללחוץ על כל רכיב שאתם רוצים לראות מה טבלת האמת שלו, ונעשה truth table, והוא ייתן לנו טבלת האמת. כדי לראות את כולה אפשר ללחוץ פה בגדול, וזו טבלת האמת שלנו. כמובן ש-i3, i2, i1 ו-i0 זה הכניסות לרכיב, שנמצאות כאן. i0 במקרה הזה זה d1, i1 זה מה שהולך שם, אני לא בדיוק רואה עכשיו. אחרי שהגדלתם את טבלת האמת, אתם יכולים לעשות לה undock, שהיא כבר לא תקועה בתוך זה. אפשר להגדיל אותה, להקטין אותה ולשים אותה לצד דברים אחרים, אם אתם רוצים לראות באותו זמן גם טבלת האמת גדולה וגם את המערכת. כדי להחזיר אותה בחזרה לאיפה שהיא הייתה, אתם לוחצים על הכפתור הזה פה, היא עושה לה דוק בחזרה. וכדי לראות בגדול לוחצים כאן, אם תלחצו X הוא יסגור את החלון הזה, ואפשר להחזיר אותו דרך Window. למצוא את השם שלו, Cell Properties, ולהחזיר אותו, אם אני לא טועה. נוציא אותו כאן, אפשר להחזיר אותו בחזרה, והוא יחזור בחזרה למקום. אני מאמין שזה כל מה שצריך בשביל לסיים את השאלה הראשונה במטלה. השאלות האחרות פחות או יותר אותו דבר, אבל לרכיבים שונים. נגיד זאת שאלה 2, צריך לעשות מוקס. עוד פעם נותנים לכם פה כל מיני שערים לוגיים, הפעם במקום רק שערי אור, יש פה גם שערי end ושערי not, ויש כאן טבלת אמת שהיא קצת שונה, אבל בסופו של יום זה מאוד מאוד דומה למה שעשיתי פה. ואם הבנתם את מה שעשיתי פה והצלחתם לחזור על זה בעצמכם, אין שום סיבה שלא תצליחו לעשות את שאר החלקים של המטלה, ואני מאמין שיש איזה עוד שבוע, אז לא אמור להיות בעייתי מדי. יש גם full header. את ה-full header אני די בטוח שעשו בהרצאה היום, אז אתם יכולים פשוט לחזור להקלטה של ההרצאה, שאני חושב שיש במודל, ולראות מה הוא עשה, וזה יסיים לכם שליש מהמטלה. בתרגול אני לא בטוח מה היה, כי לא כל כך הסתכלתי, אבל אתם יכולים להסתכל שם, יכול להיות שהסוג את החלק הזה של המוקס בתרגול, ואז אני עשיתי את החלק הראשון,
בתרגול יכול להיות שעשו את המוקס, אני לא בטוח, ואת החלק של הפול אדר עשו בשיעור עצמו, אז בעצם 2/3 מהמטלה לפחות כבר יש לכם. עדיף שתכתבו את זה בעצמכם, בגלל זה אני לא משאיר את הקוד בתוך description או משהו, כדי שתכתבו בעצמכם ותתרגלו לסביבת עבודה הזאת. אנחנו נשתמש בזה כל הסמסטר, ועדיף שתתרגלו עכשיו לאיך להשתמש, איך לכתוב את הקוד, איך הסינטקס עובד ואיזה כפתורים ללחוץ איפה כדי להגיע לאן. זה יעזור לכם לאורך כל הסמסטר. מקווה שהסרטון הזה עזר לכם.